בצורה לא מוגדרת. מתו. כן. היו שניים. בארצות הברית, אחד היה לו פגישה לא מוצלחת עם מכונית. בלי, הם לא קבעו מראש. והשנייה, כן. והשנייה... לא, זה הגדול של בית אלפא בחיי. לא נכון, לא. מה? מי מת? מי מת? יש פרפרנצה שאני מת. לא ישימו אותו. זה דרך אגב. פתאום, ישימו אותו. זה הגדול של בית אלפא. לא משהו ימצאים לא, לא, זה אני לא מכיר. אני כתועס לאל, אחר כך יקולים. אני בכלל נשפיט. אבל לא משהו. משפט ונידום על שוחד של 60,000 דולר ועל אפגרייד של טיסה. אז זהו נידום שלו. אריה דרעי, נכון, זה מה שהוא נידום בסוף. אני מקבלת את זה. אתה רואה את זה? יונה, אתה חושב. משהו. של נדז, שהוא קנה בפעמים. No, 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 he's delicate like a woman. ושני האנשים היו יהודים אמריקאים, גבר מבוגר, ושאנחנו כאלה, שעלו לו את זה, כמו חלק מסיבור איזה עניין. Such a beautiful girl. אבל הגבר והאישה, איזה מנית בצורה לא סטנדרטית, לא אמריקאית. זה גם משתף חיים. עכשיו, להגיד שערי דרי, עולם תחתון ועבריין בקטע הזה, אני יכול לך מה להגיד. אגן? שקווה דיה, איתי, נאו שם? ודתן גם? וגם מלכת רשעים, סיפים ומנהפות, זה שואלה. אני תורמן עכשיו מתפלים סתם. זה מי? אני תורמן. כן, למדת את המנתון, יא פרטו ברזיק. יש משפחה, דעת לבת שלו, והמדינה לא נראית. שמיה שאת דימינטה? זהו לה, זה 15 מיליון ככה. כלל, סנסון לקפה, אתה מביס קפה, אמנו ברבוש מי. כן, לא קיים על רומא, אני נגיד. שמה ידע גם, לא? אני מגיע לך. אני אף מומד בקדיני השעדה. אני אמרת, אני חושבת שתפס בסמונת בשבילי. נראה את זה. בנה שכונה שלמה בזו. בני, בונה, כמי קריאה, תראה, נותה את הקאסה, כזה מנה את הקאסה, אלה לא שם בולגרסה, את קפה, אומרת, זה מי בולגרסה. זה עוזמה בלבולגרסה, זה דימינצה. דה. כאילו, מי אמר שצריך לשאר שכונה? תקרא, דימינצה, אמרת, בואי. מי אמר שבאתי נזד? אתה עושה מצווה. אני אמר שאור מרדיק דמפת דירק. אור מורגו. מה אמרו נדש? שנועס, נועס, לא? לא, אני משתה כאן סנזי. מה שהוא עושה זה הוא רימה את האנשים. מה הם עושים? היו אנשים שלא... Мой пот, там эмотик, ну, блядь. Бля, хочет суши. Есть ханут, что находится в D-A-I-S-O. Решет, что... דגל הפוך, לא? עכשיו הוא חזר, בדלת הראשית פה. מי שם? אני לא מכיר את הבן אדם, אני רק יודע מה העיתונות. אבל זה מפחיד מאוד. שים את זה על המחצלת. תרים אותה למפה. קוף לב, תמנונק. אתה יודע מה ההבדל בין רומניה לישראל? גם לא כל מה שהם מראים תמיד נכון. קוף. גם... דרסיה זה דיאנה לאל. מי הוא המחצלת? אתה יודע מה ההבדל בין רומניה לישראל? מי תמנונק? ברומניה אתה לא קורא עיצונים ולא מעניין אותך מה... צ'ר מיימר, סושי, דין לומי, ייי! זה אותו דבר. הלו, הלו, זה לא שווארמה. נראה אותך, חביבי. נראה אותך. אני פה מהצד, אני יודע שאלו. קוף לב. יש את סתחין האופר. עם במשהו. זכוב. זה לא שאורמה, זה לא זין. זה שלב המוזיקה. only dirty talk, only dirty talk. אתה עושה את המוזיקה הזאת, אנחנו כל העצבים לבני ונוצר. יאללה.
מה? לא מייקינג מי בלאש. תן לו עם המחצלת, עם המחצלת, אני אלעד. רילי, יו? יו? יו בלאש. אז הסכם יו. סקופה. אוקיי. What happened to your Hebrew? Huh? What happened to your Hebrew? My Hebrew is very bad in this moment. It's damaged. After 3 years. Shame on me. רק מרבים רומני שאתה כעסו שאינגליזה כאן זה מבצע מברק. זה הדבר היחד שאני מכיר צרפתי. זה מישל פוגר. נכון, זה היה דבר. בשני זה ככה ביום. אני מכיר את הביסמאל. קצר חטוף. קצר חטוף בדמון, נו. נשמע כזה קלאסיקה צרפתית. אלן, אדר. אתה. שיר צרפתי זה לא... פאדה, פאדה, פאדה. שירות של הפרות, לא. לוק את לי. קמבו קיסר. איפה את שקרוצ'ה? שלא יהיה. איפה את שקרוצ'ה? זה השעה, איפה את שקרוצ'ה? הסרט ביוטיוב של פתיחת העונה במשרד שלי.